חיכיתי למפגש הזה כל השנה 5 ימים מטורפים עם השכבה אולי זה פסיכי להגיד את זה אף אחד לא שמע עוד על מפעל כזה חיכיתי למפגש הזה כל השנה 5 ימים מטורפים עם השכבה לפעמים אתם מרגישים שהיום זה כבר היום בוא לפעמים אתם יודעים שפה זה המקום בואו לפעמים אתם רוצים לקפוץ כבר לבריכה בוא לפעמים הלב שלכם צועק מהפכה הגיע כבר היום, הגיע השעה להפעיל מחדש לשנות קצת את חוקי המשחק שכבת י'